לכם למה בתור מהגרים יש לנו אינטרס לשמור על חלקים מהתרבות ולא רק להיטמע במדינה שמגיעים אליה. זה בגלל נקודה עיקרית ש... עצם זה שיש לי חיבור למורשת נותן לי אינטרס להצליח, ואם יהיה לי זמן, אני גם אסביר למה עצם זה שיש לי חיבור אומר שגם התנכלות ובריונות פחות ישפיעו עליי. אבל לפני זה, שתי נקודות של ריבטל. העניין של הגזענות וזה שהתנכלו עליי, אם יש לי חזות שונה ואני מהגר, כנראה שזה יקרה בכל מקרה. מעצם זה שאני שונה, אני נראה שונה, יש לי מבטא שונה בגלל שההורים שלי דיברו, גם אם יודעים את השפה, פץ, כנראה שהם עדיין מדברים אותה עם מבטא. יכול להיות שגם מעצם זה שיודעים שאני מהגר, אז כנראה שהתנכלו עליי. אז זה עניין שקורה בכל מקרה, אין פה דלתא. ועל העניין של תשתיות שקשה לי להשיג, או שאני אוכל להשיג את התשתיות האלה בתוך הקהילה, אם זה דברים, אם זה דברים פשוטים כמו מכולת שיש לי שם, או אם זה יהיה שירותים רפואיים שהם קיימים בתוך הקהילה. ואם מדובר על דברים שהם לא קיימים בתוך הקהילה והם כאלה מסכני חיים שזה כזה ישפיע עליי, אז וואלה, אני מסוגל להשיג את זה גם ממקום אחר. יש שירותי בריאות שהם מבינים שפות אחרות, וכנראה שזה לא המחשוב שלי. אז, העניין של אינטרס להצליח. ואני אבהיר שאני מדברת בעיקר על הדורות הבאים, א', פשוט כי יש יותר מהם, וב', כי זה גם כנראה מה שההורים והדור הראשון ירצו, הם ירצו את הטובה של מי שיבוא אחריהם. אז, בעצם זה שיש לי חיבור למורשת, זה מה שנותן לי את האינטרס להצליח ולהיות מצוין ולעלות מעל הרמה הזו שהחברה מייעדת לי. כי בעצם, עצם זה שיש לי קשר למורשת שלי אומר שאני יודע מאיפה אני בא. אם אני מנסה להיטמע, אני לא מכיר את התרבות שלי. כל מה שאני תופס את עצמי זה בתור שונה שמנסה להשתלב. אין לי קשר עם קהילה בגלל שאני לא מכיר אותה, או גם אני מכיר אותה, אין לי סיבה לאהוב אותה, כי כל מה שאני שומע זה מהחברה המקומית שמאדירה את עצמה ומורידה את הקהילה שלי, ואין לי לא את הנרטיב שאומר לי על למה כן יש משהו טוב במורשת שלי, וגם אין לי את החוויה הטובה של החגים שזה נותן לי את הזיכרון טוב של דברים שטובים בקהילה שלי, ואני לא שומע על ההצלחות של התרבות שלי ולא מקבל חוויה חברה. ובחברה שבה אני מנסה להתאמה, או שאני באמת לא אצליח ופשוט יהיה אאוטסיידר כל החיים שלי בגלל הסיבות שאמרתי, בגלל שיש לי חזות שונה, יש לי מבטא, יש את הידיעה שאני אאוטסיידר, או אם אני אצליח איכשהו להתאמה, אני עדיין אהיה פחות מאחרים. ואני אהיה חלק מהחברה, אוקיי, אז לאינטרס להצליח. כי בעצם ברגע שאני א' מרגיש חלק מקהילה וב' גאה בקהילה הזו, אז אני יודע שאני מייצג את הקהילה הזו ואני רוצה לייצג אותה בצורה טובה. אני חוויתי שונות ואחרות כל החיים שלי, בין אם זה דברים כמו בריונות, בין אם זה התנכלות פיזית. אני רוצה להוכיח שאנשים מהחברה שלי, מהתרבות שלי, מהמקום שאני בא בו, ממנו הם כן מצליחים. יש לי מוטיבציה להצטיין, כי בעצם הקומפרטיב הוא באמת את זה שיש לי את האמירה מבחוץ שאני לא אצליח בגלל שאני שונה, ואני צריך בעצם גם את הגאווה וגם את התחושה הזו של ספייט, הנה למרות מה שאמרתם לי אני אצליח. ובעצם בעולם האחר, אז אם אני מאמין לנרטיב שאני פחות מאחרים, אז או שאני אהיה ממוצע כי אני עכשיו הצלחתי, או שאני פחות ממוצע כי, מממוצע כי אני האמנתי לנרטיב, ופשוט כי אין לי הסבר חלופי. וברגע, איך זה נראה? זה בעצם אומר שנניח אני אלך לאוניברסיטה ולא ישר לאיזושהי עבודה פשוטה שהיא א', עבודה שהיא כנראה יותר קשה, ב', משלמים לי בה פחות, מעצם זה שמעריכים אותי פחות בתור בן אדם. אז אני אלך לאוניברסיטה ולא ישר לעבוד, מה שיפתח לי עוד דלתות לעבודות יותר טובות. או שאם אני כן איכשהו הגעתי לעבודה, אני אתעקש על פוזיציות גבוהות יותר בעבודה שאני נמצא בהן, בין אם זה בכל עבודה שאני נמצא בה, כי אני יודע שהן מגיעות לי, ובמקרה הזה נראות משפיעה. אם אני נראה בטוח בעצמי, אז כנראה שהאנשים שבאים אליי מרגישים שיש לי את הפוש, שכנראה שיש לי משהו שטוב, וגם עצם זה שאני השקעתי כל הזמן הזה, שאני כנראה הלכתי לאוניברסיטה או ניסיתי להצטיין בה, לימודים במקום שאני נמצא בהם, זה בעצם מה שירוויח וייתן לי את כישורים שיצדיקו את זה שאני אהיה נמצא במקום יותר טוב. אני אקח בית שני,
את מדברת על הרצון להצליח, אני לא מבין איך זה קשור בשום צורה לפולקלור, או לזה שאם אני מהגר שבא והמנהגים שלי, איך זה קשור לרצון שלי להצליח? עצם זה שאני, עצם זה שאני, א', אוקיי, כי בכל מקרה תהיה לי את העניין של השונות, כמו שהסברתי, ומה שהנרטיב מבחוץ דוחף עליי זה שהשונות שלי היא דבר רע. עצם זה שאני, א', שומע מההורים שלי והאנשים שבאו לפניי שהשונות שלי לא דבר רע או דבר טוב שהוא נובע ממקום כלשהו, יש סיבה שיש לי מבטא בגלל שאני באה מארץ שיש לה היסטוריה רחבה, והארץ הזו כנראה שהיו לה גם הצלחות והיה לה דברים טובים שהיא עשתה בעבר. כן, משם. לא, אתם לא מקבלים בי-וואי. אז בעצם, כמו שאמרתי, האסרטיביות והביטחון שלי הם יעזרו לי לקבל פוזיציות יותר טובות ולהתעקש עליהן. עכשיו בקצרה, גם במקרה, אני אגיע לעניין של התנפלות ובריונות ולמה עצם זה שיש לי זהות זה פחות משפיע עליי. כי זה אנחנו, אנחנו מקבלים שזה כנראה משהו ש... אני הוכחתי שזה משהו שכנראה יקרה בכל מקרה. וזה פשוט ישפיע עליי פחות. בגלל שאני יודע שיש לי ערך, אני יודע שאני באה מעם שיש לו היסטוריה, ושהיו לו הישגים בעבר, אני עם שפה ומסורת עשירה, ואז אני יודע שהשונות שלי הוא דבר טוב, ואז פחות יכולים לפגוע בי עם האמירות של, של זה שאני פחות, או שאני שווה פחות, או שמגיע לי להיות במקום שהוא פחות מאנשים אחרים, מעצם זה שאני באתי ממקום שונה ועצם זה שאני מהגר. ועכשיו אני לא אעשה. אז אני בעצם הוכחתי לכם למה עצם זה שאני יודע מאיפה באתי ואני א' רוצה לייצג את המקום הנכון שבאתי ממנו וב' יש לי אינטרס לעשות את זה טוב, זה הדברים שיתנו לי אינטרס להצלחה וגם יעזרו לי אקטיבית להצליח. תודה רבה.